מה הנושא שלנו? שאלה שלי, בחוויה שלי מתשובות שאתה נותן לי לפחות. נותן או נתתי חלק מהפעמים? נתתי, לא משנה, בכל אופן מה... לא, יש הבדל. כשאתה אומר תשובות שאתה נותן לי, זה התשובות שאתה נותן לי. תשובות שנתת לי בחלק מהפעמים, זה לא שנתן לך הרבה תשובות, בחלק נתתי תשובות כאלה. הן נחוות לי כמו הקדמה למה שצריך באמת לעשות. או, כלומר, זה נפל כלא הטיפול האמיתי, אלא כלך לכיוון ההוא. או לך, זה כאילו עוד לא הלכתי. ומשהו בסגנון, כאילו... מה אתה רוצה להבין? אז איפה הטיפול האמיתי? איפה הדרך האמיתית? האם זאת הדרך האמיתית? רק להבין לה ללכת, או ש... שאלה מה הדרך שדרכה מגיעים לדרך האמיתית? לא? למה זה... אבל גם איתה, אני... איפה העניין של ללכת באמת, של הצעד האמיתי? שלא רק להבין לה, כאילו, לאיזה כיוון ללכת, אלא איפה הקטע שעושים צעד? מה זאת אומרת? איפה הקטע שבאמת משהו משתנה, שאני מרגיש שאני זז, שאני מרגיש שאני... כלומר, ש... תראה, אתה תרגיש שאתה זז, כשמשהו יזוז פה. אם פה יזוז משהו, אתה תרגיש שזז, לא, לא. מתי זה קורה? כלומר, אני שואל... תראי כמה אתה מקובע במחויבים שלך. אם אתה שלך מחויב חזק, אז אתה יכול להתאמץ המון, והוא לא ישתנה, ואתה תרגיש אותו דבר. אם תתאמץ יותר, הוא ישתנה, ואז תרגיש שינוי יותר גדול. אם יש לך מקובע חלש ותשתנה קצת, הוא ישתנה, אבל אז תרגיש שינוי קטן. אבל מה הוא עצם המאמץ? זה בהקשר, אה? מה הוא עצם המאמץ? להתאמץ במה? בלהבין דברים. עצם המאמץ זה להתאמץ בלהבין דברים. אבל זה פשוט מרגיש לי הרבה פעמים שזה הבנות כלליות כאלה של לאיזה כיוון ללכת. כמו תבין שמה שאתה בעצם רוצה זה להרגיש טוב. לא משנה, סתם. אבל לא, אז לא עשינו כלום, זה כזה, איפשהו זה כאילו... אני שואל מה ההבדל, כלומר, זה... מה ההבדל בין מה למה? מה אתה שואל? לא יודע, זה פשוט נחווה כמו... תראה, מה האמת? מה האמת? נגיד שיש בן אדם שרודף אחרי משהו, וזה עושה לו רע. בסדר? המרדף, כי הוא לא משיג את זה, זה עושה לו רע, ואז הוא לומד, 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 והוא מגלה שמשהו באמת רוצה זה להרגיש טוב, נניח. ואז שהוא רואה שמשהו רוצה זה להרגיש טוב, זה כאילו משחרר אותו באופן יחסי עם המרדף אחרי הרצון הזה. הוא אומר, אז הבנתי שאני בכלל לא רוצה את זה, אני רוצה להרגיש טוב, אז למה אני חייב את זה? אלא מה? שאחרי זמן מסוים יבוא לו התנגדות חדשה. ככה זה תמיד. כאילו, לא משנה מה תבין. אחרי שתבין את זה, אתה תרגיש טוב, אחר כך אתה עוד פעם תרגיש לא טוב, עד שתגיע לסוף. זאת האמת. וכל פעם זה הולך ופחות? מה? או שבאותה עצמה? זה כל פעם כאילו שאתה מתקרב יותר, זה פחות? אותו דבר. או אותו דבר? אם צריך להגדיר, נגדיר את זה כאותו דבר. אפילו כיותר גרוע, אבל בוא נגדיר את זה כאותו דבר. יש בעיקרון, בן אדם נמצא בקושי מסוים, הוא מקבל פתרון, הוא שמח, כפי רמת הקושי, ככה הוא שמח יותר בפתרון, אבל תמיד אחר כך יבוא לו עוד בעיה. תמיד. והבעיה גם חייבת להיות יותר גדולה מהקודמת. כי אם היא תהיה פחות מהקודמת, היא כבר לא יכולה להיות בעיה, כי יש לו פתרון. לדוגמה, אם נגיד בן אדם, אני אתן לו דוגמה, נגיד בן אדם נגיד רע לו במשהו, ואז הוא מחפש פתרון, ואז נגיד הוא גילה איזה שכל שעשה לו טוב. עכשיו, הרע הבא שיהיה לו חייב להיות רע יותר גדול מהשכל שהוא גילה שעשה לו טוב. כי אם זה יהיה פחות גדול, אז כבר לא יכול להיות לו רע, אז נגמר המשחק. לכן צריך שיהיה רע עוד יותר גדול. כאילו שכל מה שהבנת עד היום יהיה משהו שיהיה לך יותר רע, שיהיה מסוגל לעשות לך רע יותר מכל עכשיו. מצד שני, אם אתה תתקדם קדימה, אז יבוא טוב שהוא יותר גדול מכל מה שהבנת עד היום. ואם תתקדם קדימה, יהיה רע שהוא יותר גדול מכל מה שהבנת עד היום. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, עד שתגיע לסוף, עד שתצא מהלופ. אני שואל, אבל... הבנת? כן. עכשיו, ולכן רבי נחמן אומר שהרבה פעמים בן אדם מתקדם, ולפעמים אחרי שהוא מתקדם, פתאום הוא נופל,
אז נראה לו, הוא אומר, אז לא התקדמתי בכלל, תראה, אני תקוע כמו בנקודת ההתחלה. אבל הוא אומר, זה לא נקודת ההתחלה, זה מקום אחר. אלא מה, שיש לך קושי חדש, אז אתה חווה כאילו אותה בהתחלה, אבל אתה באמת כבר בשלב יותר מתקדם של המשחק. אולי זה ככה. אתה הבנת? כן. שאלה, נגיד איך הבן אדם עצמו יכול לדעת את האמת לגבי זה. אם הוא מכן, אתה חושב שאולי הוא לא זז באמת, אולי הוא כן בנקודת ההתחלה מבחינתו, הוא לא יכול לדעת שזה משהו אחר. אין דרך לדעת, רק שאתה מסתכל בחוץ. שאלה מה אתה מגדיר? מה זה שאלה מה אתה מגדיר? שאלה מה אתה מגדיר להתקדם. הוא באמת, באמת חובש, עכשיו הוא מתעסק עם בעיה אחרת, שזאת לא אותה בעיה. אבל זה תמיד אותה בעיה, בצורה אחרת. אז שהצורה תשתנה לפחות, נגיד. כי זה מה שאני אומר, נגיד, אם בן אדם מבין שהוא רע לו מהצורה הזאת בגלל צורה אחרת, זה עדיין לא אומר שלא יהיה לו רע מהצורה המקורית. כי עדיין רע לו מהצורה הזאת בגלל צורה אחרת, אבל זה... ומה האמת? שעד שלא תסיים את המסלול, יהיה לך רע מכל הצורות. זאת האמת. זאת האמת, ואין בלתה. זה מה יש. אז אין מדד, כאילו, אפילו אין תנועה ברמת הצורות. מה זאת אומרת? אז או שפותרים את הבעיה בקטע של פתרון מוחלט, או שלא, וזהו, ואז... מבית מסוים, גם זה נכון. או שפתרת את כל הבעיות, או שנשארת איתו. לפי מה שאני מבין, התחושה שצעדתי, שמשהו יתקדם באמת, יהיה רק בסוף. אז יהיה רק בסוף, כאילו. גם זה נכון, בבית מסוים, גם זה נכון. אלא מה, שבסוף כבר לא אכפת לך אם צעדת או לא. יש הרבה היבטים לכל דבר. הבנו את העניין? באופן יחסי.